And now you said no, In Bloom. The In Bloom video is like as the beginning of an answer to all that, even to MTV or to the whole video universe. Hi, Lisa Jansen here with MTV News. Kurt Cobain, the 27-year-old lead singer of Nirvana, was found dead in a house in Seattle on Friday morning. The body was discovered by an electrician who went to the home to do some work. A Seattle police spokeswoman said the body had been there for about a day and Cobain had suffered a shotgun wound to the head. There was a suicide note found nearby. This happened about 8:40 this morning when an electrician came here. This is Kurt Cobain's residence. The electrician was going to do some repair work. He went up to above the... היי. אני לא מכירה אותך איפשהו? לא נראה לי. נו, אתה זה ג'ם איתי 3 שבועות, חודש, זמן. את הזאת עם הבאס שהתפרקה אחרי שעשינו את הרמון זה. כן. פולי? את יובל. ויביאן, אחי, כן. אז היי. ביי. חכה רגע, לאן אתה מגיע? לתל אביב. צחוקים, גם אני. איך תכננת להגיע? טרמפים, אבל כל החור הזה שורץ דוסים ו6 שעות אני עומד כאן כמו כלב ואף אחד לא עוצר לי. כלבים מחכים לטרמפים? אז כמו פינגווין, בסדר? טוב. תשמע, אני אישה, יש לי ציצים, יש לי מחשוף, יעצרו לי. אוקיי. רוצה לבוא? יש לי משהו יותר טוב לעשות? רוצה? וואו, אני לא יודעת שיש לך את החולצה הזאת. כן, כבר לא מדפיסים אותה יותר. אז מאיפה עסקת? כשהייתי בן 8, דוד שלי חזר מארצות הברית, היה לו טיול לפני צבא, והביא לי אותה ועותק של נעבר מים. אז לא הפסקתי לשמוע אותה. קול. היי, מה זה? עזבי, לא, זה... קורט קוביין. vocalist and guitarist of band זה כלום, עזבי את זה. Kurt Donald Cobain was found dead earlier today at Seattle home. הכל כאן על קורט. מה זה? עזבי, תחשבי שאני מטומטם. תסביר לי. מבטיחה לא לצחוק עליי? טוב, אז... אתמול הייתי בכלי זמר, החלפתי את המיתרים לגיטרה, ובדרך הזו עברתי ליד פארק הירקון והיה שם איזה הומלס שניגן. יש די הרבה כאלה. בקיצור, ישבתי לידו וניגענו, וניגענו את Where Did You Sleep Last Night, מכירה? בדיוק. בקיצור, חשבתי שיש משהו מוזר בקול שלו, אז הקלטתי אותו, בתוך הודקיס. והיה יום שישי והייתי צריך לתפוס רכבת, אז הלכתי. כאילו, הגעתי הביתה וחשבתי עליו קצת, אז הבנתי שיש משהו מוזר. נו. ממש דומה לקורט. הוא ממש דומה לקורט. תקשיבי, יש היום הופעת מחווה, כאילו 15 שנה לאלבום איניוטרו. והיה כתוב שאורח מיוחד הולך להופיע עם הלהקה. אתה חושב שזה הוא? אני לא יודע, אבל אני חייב לפגוש אותו ולראות אם זה. אני חייב שכל כך הרבה מה לשאול אותו וכל כך הרבה מה להגיד לו, ויש לי אפילו שיר שאני רוצה שהוא ישמע. ישמע כיף. אתה חושבת שאני מטומטם? לא, אתה סבבה כזה. וואלה. אני בא איתך לפעם. תשמעי, זה לא... לא, אין על זה ויכוח. אני במצב רוח להופעה טובה. אין לך איפה להיות.
ממש. טוב, בסדר. עכשיו רק צריך לחשוב על איך מגיעים. כן, קצת חלוד. וואלה. בסדר. מה, לאן אתה מגיע? לא יודע, צפון. אנחנו בצפון, אחי. צפון השני. סבבה. רגע דפקתי ברז למפקד שלי במילואים. בנקוק, משהו מטורף. לאן אתם צריכים? אז מצד אחד אתה אומר, אוקיי, סבבה, אני חי במדינה דמוקרטית, אני צריך לקבל את מה שמגיע לי, נכון? אבל מצד שני מחרבנים עליך. כל החיים רק מחרבנים עליך. תגיד, אתה אוהב את נירוונה? לא רק שאני אוהב את נירוונה, יקירי, אני אפילו פגשתי את קורט פאקינג קוביין. וואלה. 1991 נסעתי עם אבא שלי לארצות הברית לטיול בר מצווה. לקח אותי להופעה של נירוונה. זאת הייתה ההופעה הראשונה שלי בחיים. אחרי ההופעה אנחנו יצאנו החוצה ופתאום אני קולט את קורט ואת קריס הולכים הצידה לעשן. איך הוא היה? איש יקר הוא היה שם. וזה מה שנתן לי את ההשראה לאבורטד בריין. רגע, אמרתי לך שאני אנגן לך איזה שיר שלנו, לא? תביא רגע את הגיטרה. Aborted brain. תחזיק רגע. Aborted brain. Aborted brain. We're gonna fuck you up. Aborted brain. Aborted brain. Aborted brain. Aborted brain. Fucking shit. Fucking fuck. Shit. Fucking shit. הייתי בטוח שראיתי גמל. אחי, איזה גמל? אנחנו לא בצפון. וואלה. טוב. בסדר? כן, מה איתכם? אתם בסדר שם? קח את הגיטרה. רוצה את הסיגריה שלך? כן. נראה לי שאתה צריך אחת. פאק. איזה קטע, אה? אוקיי. פאנק-רוק, איך משמעו אותה? גמל. פאנק רוק, משהו מטורף. One baby told another says I'm lucky to meet you. I don't care what you think, this is about me. It is now my duty to Aborted brain. מה קורה, נשמה? מה? איפה דני? על הגג? הוא מאיים לעשות... רגע, שנייה. אוי. את לידו? עכשיו? שיט, פאק. מוטי, משטרה. שיט, שנייה. טוב, אני אחזור אלייך. רישיונות בבקשה. שנייה. מה זה, יש לך פה אלכוהול? לא. מי זאת? אחרינו? כן. טוב, תחזיקו חזק.